אוריאל בוסו, בבקשה. תודה רבה, היושבי הראש של השדולה, חבר הכנסת יוסי טייב, חבר הכנסת דן אילוז, כבוד השר וסרלאוף, יהודית ונדיה, חברים שנמצאים כאן, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית וכל האנשים החשובים. אתם יודעים שאנחנו דווקא רואים את פרשיות השבוע והפרשה האחרונה שאנחנו נקרא השבת, פרשת בלק. עם ישראל מתגלגל במדבר ונע, ואז בלק אומר מה אנחנו עושים לפורר את העם הזה, את העם היהודי, הוא מצליח, הולך, בוא, מחפש לקרוא לבלעם, בלעם היה לא סתם נביא בגויים, כתוב שימי משה עד משה לא קם כמשה, זה באומות ישראל אבל באומות העולם קם בלעם היה שווה ערך למשה רבנו בנבואה ואז הוא אומר בוא נפורר אותם, להתחיל לקלל אותם, להתחיל לפתות, והוא אומר לו תשמע, מכאן אי אפשר אין עם לבדד ישכון, העם הזה לא יכול באמת לשרוד וראינו שהם לא יכלו על עם ישראל עכשיו על מה אנחנו מדברים, על משהו מאוד מאוד ברור, אנחנו כולנו נוסעים צפון דרום, לא... אבל אם אנחנו לא נילחם על הריבונות בבקעת הירדן או במקומות שהם כל כך ברורים לנו אנחנו מאבדים את הריבונות שלנו כאן בבית, מאבדים את הריבונות בירושלים ובתל אביב, זה בדיוק הנקודה שבשדולה כזו צריכים להיות, כמו שאמרו, ימין, שמאל, קואליציה, אופוזיציה כאחד, כי צריך להבין שזה לחזק את עם ישראל באשר הוא, ולא לחזק התיישבות או התנחלות או כל מיני אמירות שחושבים שהם שוליים של ארץ ישראל, אלא זה מרכזה של ארץ ישראל. וישר כוח לכם שאתם לא מרפים מהנושא ומאיצים בנו, כן, אתם מזקקים לנו את העבודה וגורמים לנו הלאה. בשדולה יש לה כוח אדיר, תראו את ההשתתפות האדירה, אני רוצה לומר לכם, חברי השדולה, אנחנו נמצאים בשדולות, השתתפות כזאת עצומה, גם כן של חברים, גם של נוכחים, מראה את הנושא החשוב והאקוטי שאנחנו מחויבים אליהם, גם כמו שאמרו החברים, דווקא כן כממשלת ימין, וזה צריך לבוא לידי ביטוי בפרט בדברים האלה, ואני גם כן חתום על, על החוק בנושא הזה, ולו יהיה חלקנו שיפול במשמרת שלנו, שהנושא הזה כבר יבוא על מקומו בשלום. תודה רבה ויהיו ברוכים. תודה רבה לחבר הכנסת אוריאל בוסו.